חיסון שעלת, לחסן או לא לחסן? ברור שלחסן. מחלת השעלת היא מחלה נשימתית מדבקת מאוד. היא מופיעה בכלבים בכל גיל ומדבקת בכל עונות השנה. היא עוברת בקלות מכלב לכלב, וההדבקה יכולה להיות בכל מקום, בפארק, אצל הספרית, במרפאה, בטיולים. כיצד אני יודעת שהכלב שלי חולה? הוא בדרך כלל מלווה המחלה בהתקפי שיעול יבש צורם וטורדני. זה מרגיש כאילו משהו נתקע לו בגרון. המחלה יכולה להסתבך לדלקת ריאות ויכולה לפעמים גם להיות קטלנית. איך אנחנו נמנע את ההידבקות? חיסון השעלת הוא חיסון פשוט מאוד שניתן בתרסיס לתוך האף ומקנה הגנה למספר חודשים. תוך כמה זמן החיסון משפיע? הכלב מוגן נגד המחלה תוך 3 ימים מרגע החיסון.